אתמול נפל דבר בישראל. יום לאחר שבגץ ביטל את הפשרה עליה חתמו עם הממשלה, תושבי מגרון מתקשים לעכל את ההחלטה לפנות אותם עד ה-1 באוגוסט מבתיהם. אנחנו הגענו למקום הזה בשליחות ממשלות ישראל. לפני למעלה מ-12 שנים הקמנו את היישוב הזה באמצעות הזרועות השונים של מדינת ישראל, משרד השיכון, משרד הביטחון, משרד החינוך, משרד התמ"ת, כל המשרדים הרלוונטיים. הבוקר במסיבת עיתונאים שערכו במאחז הגיבו מנהיגי היישוב להחלטה וגלגלו את האחריות לפתחו של ראש הממשלה. אנחנו קוראים ודורשים מראש הממשלה לקיים את ההסכם הזה ולקיים את ההבנות ולעשות את כל מה שדובר, הדבר הזה באחריותו, והוא צריך למצוא את הפתרונות איך עם הקונסטלציה המסובכת שנוצרה עכשיו בעקבות החלטת בגץ מוצאים את ההבנות וממשיכים ליישב את המקום הזה שהגענו לנו בשליחות ממשלות ישראל. הכדור נמצא לחלוטין בידיים של ראש הממשלה. את הפתרונות להסדרת היישוב, את הפתרונות לעשיית הצדק ימצא ראש הממשלה, ימצאו השרים, ימצאו חברי הליכוד וחברי הקואליציה כולם. תושבי מגרון שרק לפני שבועיים קיבלו בקושי את פשרת בגין, טוענים היום שפתרון אחר מזה שנקבע במתווה בגץ עדיין אפשרי. במגרון לא מדברים ברמזים ומכוונים באופן ישיר לחוק הסדרת המאחזים שיזם חבר הכנסת זבולון אורלב מהבית היהודי, שאם יעבור בהליך מהיר ייתר את פסק הדין של בגץ. החוק תקוע מפני שראש הממשלה מפעיל את סמכותו ובעצם לא מאפשר לקיים הצבעה על החוק. שים לב שהוא גם לא הפיל אותו עד היום. יכול להיות שבמחשבה מאחורה הוא אומר, שמע, זה בכל זאת רשת ביטחון. חרף האופטימיות של חבר הכנסת אורלב, כרגע לא נראה שראש הממשלה ייתן ידו לביצוע התרגיל עוקף בגץ. לפי דעתי המצב הוא ברור. יש כאן פסק דין של בית המשפט העליון. יש כאן מחויבות של ראש הממשלה, אבל כן, צריך להגשים את זה, בעברית פשוטה. שרים בממשלה מעדיפים עדיין לחשוב על הדרש במקום על הפשט, במטרה למצוא דרך להתיר את הפלונטר הפוליטי אליו נכנסה הקואליציה. דווקא כל מי שממלכתי וכל מי שמתון וכל מי שמנסה למצוא פתרונות בדרכי שלום לסוגיות כואבות נזרק מכל המדרגות של בית המשפט, אני חושב שבמצב הזה להגדיר את זה אחרת מאשר שערורייה פשוט אי אפשר. גם אנחנו בשלום עכשיו הרבה פעמים מפסידים בבגץ, הרבה פעמים לא מקבלים את ההחלטות שאנחנו רוצים, ואנחנו יודעים להשלים עם זה. לצערי, ברגע שנפסקה ההחלטה הזו, ישר ראינו את מחול השדים של הימין, הסתה, חברי כנסת שאומרים ששופטים לא ראויים, שהשופטים שייכים אולי לשלום עכשיו. יום לאחר הפסיקה נראה שרמת היצירתיות של ראש הממשלה והשרים תצטרך להיות בשיאה, כדי למצוא נתיבים לערעור ההחלטה של בגץ, כלשונה.